פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת האזינו. אנחנו נקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת האזינו, הפרשה שנקראת שירת האזינו. אנחנו נמצאים בסך הכל 26 שעות אחרי סיום תפילת נעילה מאתמול בערב בסייעתא דשמיא, ואנחנו נמצאים שלושה ימים לפני חג הסוכות. אז לכן השיחה שבעזרת השם נדבר היום, נתחיל בפרשת האזינו, ולאחר מכן בעזרת השם נגיע לדבר על ענייני חג הסוכות. פרשת האזינו, ידוע לכולם, נקרא בשם שירת האזינו, והרמב"ן בסוף הפרשה מדבר על השירה הזאת. אנחנו לא ניכנס לדבר על השירה הזאת, כי האמת היא שאפשר לדבר כמה וכמה שיחות על פסוקי הפרשה, אבל אנחנו היום רוצים לעסוק בעיקר בעניין חג הסוכות, כי בשבוע הבא אין שיעור, והיות ובשבוע הבא אין שיעור, אז לכן אנחנו נדבר היום על חג הסוכות, זה יהיה הנושא העיקרי. רק לפני שנתחיל נקרא כמה שורות מדברי הרמב"ן בסוף הפרשה. והנה, אין בשירה הזאת תנאי בתשובה ועבודה, רק השטר עדות שנעשה הרעות ונוכל, ושהוא יתברך יעשה בנו תוכחות חימה, אבל לא ישבית זכרנו, וישוב ויפרע מן האויבים בחרבו הקשה והגדולה והחזקה, ויכפר על חטאותינו למען שמו. אם כן, כותב הרמב"ן, השירה הזאת הבטחה מבוארת בגאולה העתידה על כורחם של מינים, וכן הזכירו בספרי, גדולה שירה זו שיש בה עכשיו, בשירה הזאת יש גילויים מה שעם ישראל עובר עכשיו, יש בה לשעבר מה שעם ישראל עבר בעבר, יש בה לעתיד לבוא מה שעם ישראל יצטרך לעבור לעתיד לבוא, יש בה עולם הזה ויש בה עולם הבא, ולזה רמז הכתוב, ויבוא משה וידבר את כל דברי השירה הזאת באוזני העם. מה זה כל דברי השירה הזאת? הזכיר כל להגיד שהיא כוללת את כל העתידות למו, ואם היא קטנה בדיבור, ביאר להם ענייניה הרבים. כותב הרמב"ן, שירת האזינו כוללת בתוכה את כל מה שיקרה עם עם ישראל, מה שקרה ומה שיקרה בעתיד. ואילו הייתה השירה הזאת, כותב הרמב"ן, מכתב מן אחד החוזים בכוכבים, שהגיד מראשית אחרית כן, היה ראוי להאמין בה, מפני שנתקיימו כל דבריה, הנה לא נפל דבר אחד, ואף כי אנחנו נאמין ונצפה בכל לב לדברי האלוקים מפני נביאו הנאמן בכל ביתו, אשר לא היה לפניו ואחריו כמוהו. פרשת האזינו מגלים לנו חז"ל, כל מה שירה עם עם ישראל, כל מה שיקרה בעתיד, הכל נמצא בפרשה הזאת. ומי שרוצה, ישנם ספרים שעוסקים בכך, כמה וכמה ספרים, כיצד כל פסוק ופסוק בפרשה, כיצד הוא מבטא מה שהיה ומה שיהיה לעתיד לבוא. ושירת האזינו מסתיימת בפסוק, הרנינו גויים עמו, כי דם עמדם ינקוב, ונקם ישיב לצרה וכיפר אדמתו עמו. זה הסיום של השירה הזאת. כותב רש"י, הרנינו גויים עמו, לאותו הזמן ישבחו האומות את ישראל. מתי שהקדוש ברוך הוא יביא את הגאולה, האומות ישבחו את עם ישראל. ראו מה שבחה של אומה זאת, שדבקו בקדוש ברוך הוא בכל התלאות שעברו עליהם. כל הצרות שעם ישראל עבר, נשארו דבקים בקדוש ברוך הוא ולא עזבוהו. יודעים היו בטובו ושבחו, וכיפר אדמתו עמו, מפייס אדמתו ועמו על הצרות שעברו עליהם ושעשו להם האויב. כך כותב רש"י, לעתיד לבוא הגויים ישבחו את עם ישראל, כשהקדוש ברוך הוא יבוא איתם חשבון, כמו שכתוב, הרנינו גויים עמו, כי דב עמדם ינקוב ונקם ישיב לצריו. אז כולם יכירו את עם ישראל, כמה הם דבקו בקדוש ברוך הוא למרות כל הצרות שעברו עליהם, והקדוש ברוך הוא, אז יראו כולם את השבח הגדול של הקדוש ברוך הוא, וכולם יבואו לשבח את עם ישראל שהמשיכו לדבוק בקדוש ברוך הוא למרות כל הצרות שעברו עליהם. אנחנו נמצאים ערב חג הסוכות, ואת הנושא שאנחנו נדבר היום זה יהיה על חג הסוכות בעזר השם, בכמה וכמה רעיונות שיביאו אותנו אל השמחה שנמצאת בחג הזה. חג הסוכות רמוז בפרשת האזינו, עם משלה הקדוש כותב שבכל פרשה שאתה לוקח וחלה לפני החג תמצא את הקשר לפרשה שלפניה, כך אומר השלה הקדוש, אז זה רמוז כאן בפסוק בפרשה.
ימצאהו בארץ מדבר ובתוהו ילל ישימון, יסובבנהו יבוננהו יצראו כישון עינו. כותב רשי, יסובבנהו, אומר רשי, שם סיבבם והקיפם בעננים וסיבבם בדגלים וארבע רוחות. אומר רשי, הקדוש ברוך הוא הקיף אותנו בעננים, לכן כתוב יסובבנו, הקדוש ברוך הוא הקיף אותנו בענני הכבוד, והדברים מסתדרים עם חג הסוכות, כמו שהגמרא אומרת במסכת סוכה מדף י' מחלוקת, מה פירוש הדבר? כי בסוכות הושבתי את בני ישראל בוציא אותם מארץ מצרים. לדברי רבי אליעזר, הכוונה לענני הכבוד שהקיפו את עם ישראל, ושיטת רבי עקיבא, הסוכות ממש עשה להם. אז זה מה שכתוב כאן, יסובבנו, על פי שיטת רבי אליעזר, הכוונה שהקדוש ברוך הוא הקיף אותנו בענני הכבוד, וזכר לזה אנחנו נשב בעזרת השם ביום ראשון בלילה בסוכה, ונתחיל לקיים את המצווה של ישיבה בסוכה במשך שבעה ימים. חג הסוכות נקרא בלשון רבותינו זמן שמחתנו, כך אנחנו אומרים גם כן, מאזכרים את חג הסוכות. בתפילה שאנחנו אומרים, ותיתן לנו השם אלוקינו באהבה, מועדים לשמחה, חגים וזמנים לששון, אז בחג המצות אנחנו מזכירים את חג המצות הזה, זמן חירותנו. בחג השבועות אנחנו אומרים את יום חג השבועות הזה, זמן מתן תורתנו. בחג הסוכות אנחנו אומרים זמן שמחתנו. הביטוי לחג הזה הוא זמן השמחה. כל אחד שואל את עצמו, מה זה זמן שמחתנו? כל אחד מהשמות שהזכרנו קודם מאפיין מה קרה באותו זמן. אנחנו מדברים על חג הפסח, יצאנו בו לחירות, אז זה זמן חירותנו. חג השבועות קיבלנו תורה, אז זמן מתן תורתנו. מה שייך חג הסוכות? זמן שמחתנו. מה זה קשור? זמן שמחתנו. איזה שמחה הייתה ביום הזה? הרמב״ם בהלכות לולב, כותב הרמב״ם בפרק ח' מהלכות לולב היכה הלכה י"ב, אף על פי שכל המועדות מצווה לשמוח בהם, כותב הרמב״ם, בכל המועדות יש מצווה לשמוח, וחג הסוכות הייתה שם במקדש שמחה יתרה, שנאמר בו שמחתם לפני השם אלוקיכם שבעת ימים. וכיצד היו עושים? ערב יום טוב הראשון היו מתקינים במקדש מקום לנשים למעלה ולאנשים למטה, כדי שלא יתערבו אלו עם אלו, ומתחילים לשמוח ממוצאי יום טוב הראשון, וכן בכל יום ויום מימי חולו של מועד מתחילים, מאחר שיקריבו תמיד של בין הארבעים, לשמוח לשאר היום עם כל הלילה. והיך הייתה השמחה זו? שואל הרמב״ם, החליל מכה ומנגנים בכינור ובנבלים ובמצלתיים, וכל אחד ואחד בכלי שיר שהוא יודע לנגן בו, ומי שהוא יודע בפה, בפה, ורוקדים ומספקים ומטפחים ומפזזים ומחרקרים כל אחד ואחד כמו שיודע, ואומרים דברי שירות ותשבחות, ומצווה להרבות בשמחה זו. כותב הרמב״ם, אבל בשמחה הזאת לא השתתפו כולם, ולא היו עושים אותה עמי הארץ, אלא מי שירצה וכל מי שירצה, לא עמי ארצות וכל מי שרוצה, אלא גדולי חכמי ישראל וראשי הישיבות והסנהדרין והחסידים והזקנים ואנשי מעשה, הם שהיו מרקדים ומספקים ומנגנים ומשמחים במקדש בימי חג הסוכות. אבל כל העם, האנשים והנשים, כולם באים לראות ולשמוע. השמחה הזאת הייתה רק לגדולי ישראל, ראשי הישיבות, סנהדרין, חסידים, זקנים ואנשי מעשה. העם היה בא רק לראות ולשמוע, כך כותב הרמב״ם. אני לא נכנס עכשיו להסביר למה כל העם לא יכול להשתתף בשמחה הזאת, רק הזקנים והחסידים והסנהדרין, זה נושא שיחה בפני עצמה, כי זה קשור לטהרת יום הכיפורים, ולא ניכנס כרגע להסביר את הדברים, אבל כך מביא הרמב״ם בהלכות לולב. כל אחד שואל את עצמו, מה השמחה הגדולה שיש בחג הסוכות יותר מאשר בפסח ובחג השבועות? אילו היו שואלים אותנו במה אנחנו צריכים לשמוח יותר, האם בחג הפסח, בחג הסוכות או בחג השבועות, היינו אנחנו אומרים ששבועות זה הזמן הכי נעלה שישנו, קיבלנו תורה, זה הבדיל אותנו יותר מכל עם ולשון, מה היינו עושים בלי התורה הקדושה? היו שואלים אותנו באיזה יום צריכים לרקוד ולשמוח, היינו אומרים בחג השבועות, זה היום ששמחה הכי גדולה שיכולה להיות, במה נצטווינו לשמוח דווקא בחג הסוכות? למה? מה קרה? זמן שמחתנו בט"ו בחודש תשרי, זמן שמחתנו, מה קרה ביום הזה? שום דבר לא קרה לכאורה ביום הזה, לא יצאנו ממצרים, לא קיבלנו את התורה, אז מה השמחה הגדולה שישנה בט"ו בחודש תשרי? בא הטור בהלכות סוכה תרכ"ה ואומר תירוץ למה אנחנו עושים סוכה דווקא בחודש תשרי. אומר הטור, ציווה לעשות סוכות כדי שנזכור נפלאותיו ונוראותיו,
ואף על פי שיצאנו ממצרים בחודש ניסן, אז לכאורה שקשה לטור, אז למה לא יושבים בסוכות בחודש ניסן? כותב הטור, לא ציוונו לעשות סוכה באותו הזמן. אם היינו יושבים בסוכה בחודש ניסן, לא היינו מכירים שזה זכר לנס. למה? לפי שהוא ימות קיץ, מניסן עד תשרי זה ימות קיץ, ודרך כל אדם לעשות סוכה לצל. בדרך כלל אנשים באותם זמנים היושבים בסוכה מחוץ לבית, פעם לא היו מסגנים, לא היו מעברים, אז אדם היה יוצא בשעת אחר הצהריים, היה לו בחוץ, היה לו פרגולה, היה יושב שם, היה עצי כפנים, היה שוחחת בעצי כפנים, והיה יושב תחת הגפן, שם היה המנוחה. ואם היינו עושים סוכות, הוא אומר, בתקופה של הקיץ, לא הייתה ניכרת עשיותנו בהם שבמצוות הבורא יתברך. לכן ציווה אותנו שנעשה אותו בחודש השביעי, שהוא זמן הגשמים, בעצם זה כבר תחילת הגשמים, ודרך כל אדם, בדרך כלל בני אדם, מפרקים את הסוכות כדי להיכנס הביתה. ואנחנו יוצאים מן הבית לשב בסוכה, בזה ייראה לכל שמצוות המלך היא. אנחנו עושים את מצוות המלך, ואנחנו קיימים את המצווה הזאת של ישיבה בסוכה. מבאר הטור סיבה טקטית, זאת אומרת, פיזית כך נראית המצווה הרבה יותר לשם מצוות סוכה. כי אם היינו עושים אותה בקיץ, אז בקיץ הרבה אנשים שיושבים בחוץ ונחים בסוכה. אבל אם עושים את זה בחודש תשרי, שזה זמן ירידת הגשמים וכולם מקפלים סוכות, ואנחנו עושים סוכה, זה הרבה יותר נראה מבחינת המצווה שזה נעשה לצורך הזכר של הישיבה בסוכה. טוב, כל אחד שואל את עצמו, בסדר גמור, אז למה בתצווה בחודש? למה לא לעשות את זה בחבית בחודש? למה לא לעשות את זה בראש חודש חשבן? מה פתאום דווקא בתאריך הזה תצווה בחודש אייר? על כל תאריך הייתי שואל. אם זה היה נכבה בחבית, אני שומעתי למה בחבית. אבל אני שואל בכל אופן, מה מונח כאן בזה שהקדוש ברוך הוא ציווה בתדווה בחודש אייר, בחודש תשרי? הקדוש ברוך הוא אומר, בחודש תשרי, אומר הטור, כי כולם מקפלים סוכות. אז מקפלים את הסוכות לאו דווקא בתדווה, אפשר לעשות את זה מחבית, עד סוף החודש. מה פתאום? בתחילת חודש חשבן, עד זין מהחשבן. עד זין מהחשבן הרי לא שואלים על הגשמים. אז יכול להיות מראש חודש חשבן, עד זין מהחשבן. למה דווקא בתקופה הזאת הטור לא עונה? רק הטור מסביר על פי זה, למה זה לא בקיץ? כי הטור היה קשה לו שנאכל בסוכה את המצות בחג הפסח. נעשה את זה בחודש הראשון. אומר הטור לא, אם תעשה את זה בקיץ זה לא יהיה סימן. אם אתה עושה את זה בתשרי, בתשרי זה נראה שזה לצורך קיום המצווה. בספר דולה ומשקה, הוא שואל שאלה מאוד מאוד מעניינת. האמת היא שהיסוד של הדברים כבר כתוב בדרך השם. כל חג יורדים ההשפעות שהיו באותם חגים בראשיתם. הווה אומר, בחג הפסח שיצאנו ממצרים, אנחנו חוגגים את זמן חירותנו, יצאנו ממצרים, אותם אורות ואותם השפעות שהיו ביציאת מצרים חוזרים בכל שנה ושנה. ולכן שאנחנו יושבים בליל הסדר וחוגגים, אנחנו חוגגים בעצם את יציאתנו ממצרים, כי הזמן, אותם השפעות של יציאת מצרים, שהקדוש ברוך הוא כבר תכנן את יציאת מצרים, כמו שכתוב בחז"ל, מראשית הבריאה, כמו שכתוב שאמר אדם הראשון, אמר לבניו, הלילה הזה עתידים עם ישראל לצאת ממצרים, כמו שיצחק אבינו אמר לעשיו, אני רוצה לברך אותך, הלילה הזה אוצרות ותללים בו נפתחים, עוד הרבה לפני שיצאו ממצרים, היום הזה כבר נבחר מראשית וליל שימורים לקדוש ברוך הוא עוד מראשית הבריאה, אז אותן השפעות נמצאות כל הזמן. חג מתן תורה, ההשפעות של חג מתן תורה נמצאות עד עצם היום הזה. ויש לזה השלכות הלכתיות. כתוב בחז"ל שאסור לתרום דם בערב חג השבועות. כך כתוב, אסור לתרום דם בערב שבועות. אומרים חז"ל, בגלל שאסור לתרום דם בערב שבועות, אז אסור לתרום דם בשום אחד מערבי הרגלים. למה? עתו חג השבועות. למה אסור בחג השבועות? כי ערב חג השבועות בא שט שקוראים לו תבוח, וניצא להתלבש על עם ישראל ולמנוע מהם את קבלת התורה. אומרים חז"ל שהשד הזה נכנס במקום הקזת הדם, מאיפה שתורמים דם שם הוא נכנס. נפסק בשולחן ערוך שאנחנו לא מקיזים דם בערב חג השבועות, שלא יבוא התבוח. איזה תבוח? התבוח הזה היה בשנת 2048 לבריאת העולם. מה אתה מביא אותו עכשיו? עכשיו אתה מדבר כבר אחרי 3,000 שנה, פתאום אתה מדבר איתי על שד שנקרא תבוח? התשובה היא כן. אותם השפעות שהיו אז חוזרים גם עכשיו. אומר השולחן ערוך, אסור לתרום דם בערב חג השבועות, כי השד הזה שנקרא תבוח נמצא. פירוש הדבר שאותם אורות שהיו אז חוזרים בחזרה. למה הקדוש ברוך הוא קבע את ראש השנה כיום דין א' בתשרי? כי בראש השנה נידון אדם הראשון. אמר הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון, כשם שעמדת לפניי בדין ביום זה ויצאת בחנינה, ככה יעמדו בניך בדין ביום זה.
למה נקבע יום הכיפורים ליוד בתשרי? כי ביוד בתשרי הקדוש ברוך הוא מחל על חטא העגל. אז כל דבר ודבר על פי מה שהיה, אותם אורות, אותם כוחות שהיו אז, חוזרים בחזרה. אם ככה נשאלת השאלה, מה קרה בט"ו באב? על מה אתה, ט"ו בתשרי? מה אתה עכשיו חוגג פה? תדווה בתשרי אתה יושב בסוכה, מה קרה בתדווה בתשרי? שום דבר לא קרה פה. אם שום דבר לא קרה פה, אז מה החגיגה? יושבים בתדווה בתשרי, יושבים בסוכה, כי בסוכות הושבתי את בני ישראל. כותב הטור, למה? כי אם הייתי עושה את זה בקיץ, אז לא היו יודעים שאני עושה את זה. מה זה קשור עכשיו? בכל תאריך שתקבע אותו, אין לזה שום משמעות. אם היית אוכל מצה בסוכה, זה בר משמעות. הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים, הושיב אותנו בסוכות, אנחנו אוכלים את המצה בתוך הסוכה, יש איזה משמעות מסוימת. או, מה פתאום אנחנו יוצאים לסוכה ולאכול מצה? נו, אז יש כאן חיבור. הוציא אותנו ממצרים, הושיב אותנו בסוכות, אנחנו חוגגים את שני הדברים האלה ביחד. אבל לכאורה הדבר הזה פלא, מה יש כאן בחג הזה? ידוע מה שאומר הגאון מווילנה, והגאון מווילנה שופך אור חדש על כל העניין הזה, וכבר דיברנו על זה בעבר, לא זה הנושא שלנו היום, אנחנו רק מרחיבים בעניין הזה כי אנחנו רוצים להגיע לנושא אחר. הגאון מווילנה עונה תשובה מאוד מפורסמת, טובה בפירושו לשיר השירים, ומובא בשמו בכמה וכמה ספרים. כתוב בגאון מווילנה, ביום הכיפורים, כך כתוב בחז"ל, הקדוש ברוך הוא מחה לעם ישראל על חטא העגל. היות והקדוש ברוך הוא מחה לעם ישראל על חטא העגל, עם ישראל קיבל את משה רבינו עם הלוחות השניות, קיבל אותם ביום הכיפורים. למחרת יום הכיפורים הקיל אותם משה רבינו. רש"י מביא את זה בתחילת פרשת ויקל, ויקל משה את כל עדת בני ישראל. אומר רש"י, למחרת יום הכיפורים היה. הצליח משה רבינו להקיל את כל עם ישראל, בישר להם ביום הכיפורים שהקדוש ברוך הוא מוחל על חטא העגל, ומצווה אותם לעשות את המשכן. מתי הקדוש ברוך הוא? מתי משה רבינו אסף אותם? למחרת יום הכיפורים. ויקל משה, אומר רש"י, למחרת יום הכיפורים היה. זה היה בי"א בתשרי, היום, זה היה היום שמשה רבינו הקיל אותם. בתאריך י"ב וי"ג תשרי, זה הזמן שעם ישראל הביא תרומות למלאכת המשכן. שנאמר, גם זה פסוק בפרשת ויקל, והם הביאו אליו עוד נדבה בבוקר בבוקר. שני בקרים זה י"ב וי"ג. בתאריך י"ד בתשרי, משה רבינו אוסף את כל עם ישראל ואומר להם לא להביא יותר תרומות. והמלאכה הייתה דיים והותר, יש יותר מדי, לא להביא יותר תרומות למלאכת המשכן. זה היה בי"ד בתשרי. ביום ט"ו בחודש תשרי, אומר הגאון מווילנה, מסר משה רבינו את התרומות של עם ישראל לעושי המלאכה. אותם חכמי לב שקיבלו על עצמם לעסוק במלאכת המשכן, קיבלו את הדברים שהם צריכים לעשות, את כל הכלים למשכן. זהב, כסף, נחושת, תכלת, ארגמן, תולעת שני, אורות תהילים, אור דמים, אורות חשים ועשי שיטים, כל מה שנדרש למלאכת המשכן נמסר לאותם עושי המלאכה. מתי? בט"ו בחודש תשרי. ברגע שהתחילו לעסוק במלאכת המשכן, אומר הגאון מווילנה, חזרו ענני הכבוד שהסתלקו בי"ז בתמוז. ב-17 בתמוז, היום שבו עשו את העגל, עשה אהרון את העגל, באותו יום הסתלקו ענני הכבוד. והיות ואהרון הוא עשה את העגל, וידוע לכולם מה שהגמרא אומרת במסכת תענית, שלוש פרנסים טובים נתן הקדוש ברוך הוא לישראל, ושלוש מתנות טובות נתן על ידיהם, המן בזכותו של משה, המים בזכותה של מרים, וענני הכבוד בזכותו של אהרון הכהן. ברגע שאהרון עשה את העגל, הסתלקו להם ענני הכבוד. מ-17 בתמוז עד ט"ו בחודש תשרי לא היה ענני כבוד. והם חזרו ברגע שהקדוש ברוך הוא מחל על חטא העגל וציווה את משה רבינו לעשות את המשכן, ועושי המלאכה הצליחו בפועל לעשות את מלאכת המשכן. מלאכת המשכן נמשכה עד כ"ה בחודש כסלו, זה זמן החנוכה, אז הסתיימה מלאכת המשכן, הם עשו את זה בזריזות עצומה. באותו יום שמשה רבינו מסר את הדברים לעסוק במלאכת המשכן, באותו יום חזרו ענני הכבוד. אלה דברי הגאון מווילנה. יוצא אם ככה טוב מאוד, אם בט"ו בתשרי חזרו להם ענני הכבוד, בט"ו בתשרי זה הזמן שחזרה לענני הכבוד. אמרנו למה בסוכות ישבו שבעת ימים, דברי רבי אליעזר, זכר לענני הכבוד שהקיפו את עם ישראל. ענני הכבוד הסתלקו בחטא העגל, ביום הכיפורים בוסרו שחטא העגל נמחל, ובט"ו בחודש תשרי חזרו ענני הכבוד. זכר לחזרת ענני הכבוד יושבים בסוכה דווקא בט"ו בחודש תשרי. כך מבאר הגאון מווילנה. לכאורה בכתובים שלנו, הגאון מווילנה מביא מדרש, המדרש הזה לא נמצא בפנינו. לנו יש מדרש אחר,
ופסוק בנביא שכתוב לו ככה. יש פסוק בספר נחמיה בפרק ט', שם כתוב שהעננים לא עזבו את עם ישראל גם בשעה שהם עשו את העגל. אומר הנביא, אף כי עשו להם עגל מסכה ויאמרו זה אלוהיך אשר אלך ממצרים ויעשו נעצות גדולות ואתה ברחמך הרבים לא עזבתם במדבר את עמוד הענן לא שר מעליהם ביומם להנחותם בדרך. כתוב במפורש שלמרות שעשו את העגל הענן לא שר מהם, כך כתוב פסוק בספר נחמיה. אותו דבר תמצאו במדרש רבה פרשה חף במדבר רבה פרשה חף אות י"ט. אומר בלעם, מה אקוב לו כבו אל ומה אזום לו זעם השם. אומר המדרש, מה אקוב לו כבו אל, בנוהג שבעולם לגיון שמרד במלך חייב מיתה, ואלו כפרו בו ומרדו ואמרו אלה אלוהיך ישראל, לא היה צריך לחלותם? הקדוש ברוך הוא לא צריך לחלות אותם? אומר בלעם, ובאותו שעה גם כשהם עשו את העגל לא זז מחיבתם, ליווה להם ענני כבוד ולא פסקו מהם המן והבאר. אומר בלעם הרשע, עשו עגל, היה להם מן, היה להם באר והיה להם ענני כבוד. פירוש הדבר שהיה ענני כבוד. אז איך הגאון מווילנה אומר שענני הכבוד הסתלקו ב-17 בתמוז וחזרו בחזרה בט"ו בחודש תשרי? הנה לנו פסוק בנביא שגם בשעה שעם ישראל חטא בעגל לא פסק, המשיך על ענני הכבוד. זו שאלה, למרות שזה לא שאלה, כי לגאון מווילנה יש מדרש, כך הוא מביא איתה במדרש, הוא לא אומר את זה מעצמו. אם הוא מביא דברי מדרש, אז עם אלה יכול להיות מדרש כזה ומדרש כזה, אבל יש כאן פסוק בנביא, וזה שאלה. הפסוק בנביא אומר, אומר הנביא נחמיה, שאתה ברחמך הרבים לא עזבתם במדבר, את עמוד הענן לא שר מעליהם. שאלה נפלאה ששואל החתם סופר, ועל פי תשובתו של החתם סופר, ראיתי בספר דולה ומשקה שהוא מתרץ את השאלה מהפסוק בנביא על דברי הגאון מווילנה. בספר דולה ומשקה הוא מביא את דברי החתם סופר, זה נמצא בדרשות. שואל החתם סופר, למה נשים פטורות ממצוות סוכה? אז כולנו יודעים שנשים פטורות ממצוות עשה שהזמן גרמה, הן פטורות ממצוות שעשה שהזמן גרמה, אז הן פטורות ממצוות סוכה. שואל החתם סופר, אבל ידוע שאף על פי שיש מצוות שהזמן גרמה, אם הנשים היו באותו נס, הן חייבות במצווה. למה נשים שותות 4 כוסות? כי אף הם היו באותו נס. למה נשים חייבות במקרא מגילה? כי גם הם היו באותו נס. אם ככה יוצא שמה שהיו באותו נס הם חייבות. יוצא שגם עם הנשים היו בתוך ענני הכבוד. אם הנשים היו בתוך ענני הכבוד, אז למה הם לא משתתפות באותו נס של ישיבה בסוכה? כך שואל החתם סופר. אומר החתם סופר תשובה נפלאה. אנחנו לא עושים זכר לנס שהקדוש ברוך הוא הושיב אותנו בסוכה בלבד. אלא מה? אם כתוב כאן שהישיבה בסוכה בט"ו בחודש תשרי, למה באה? משום שהענן הסתלק ב-17 בתמוז וחזר בחזרה בט"ו בחודש תשרי. מה פירוש הדבר? הענן הסתלק ב-17 בתמוז. מעל מי הוא הסתלק? אומר החתם סופר, כתוב בחז"ל, רש"י מביא את הדברים בפרשת כי תצא, שאלה שחטאו הענן היה פולט אותם החוצה. מי שלא חטא, הענן לא פלט אותו. יוצא שהענן הקיף את כל מי שלא חטא, מי שחטא נפלט החוצה. אומר החתם סופר, תשובה פשוטה מאוד. כל החוטאים בעגל, לא שהקדוש ברוך הוא סילק את העננים, הוא סילק מהם את העננים. העננים לא היו על אותם החוטאים. למה? כיוון שהם חטאו. כמו שהענן היה פולט את מי שחטא, הענן פלט את כל האנשים שחטאו בעגל. אבל הנשים שלא חטאו בחטא העגל, אישה בכל אלה לא מצאתי, אז הענן לא פלט אותם. אם הענן לא פלט אותם, אז הם אלה נשארו כל הזמן בתוך העננים. אם הם נשארו בתוך העננים, אז הענן לא שר מעליהם. מה שאומר הנביא ומה שכתוב בפסוק, שאתה ברחמך הרבים לא עזבתם במדבר את העמוד הענן לא שר מעליהם, הענן באמת לא שר, הענן היה כל הזמן. רק מה? אותם אנשים שחטאו בעגל נפלטו החוצה מהענן. ברגע שהתחילו מלאכת המשכן, חיפר הקדוש ברוך הוא על חטא העגל, אז אותם אנשים שחטאו נכנסו בחזרה בתוך הענן. זכר, מה? אותו דבר. אין רבותא. אתה רואה שלמרות שחטאו, על פי מה שזה, אז הרבותא היא פשוטה מאוד. שהגברים, אלה שלא חטאו, במקום שהקדוש ברוך הוא יסיר מעל כולם, כי כל אלה שלא מיחו זה חלק מהם, אז צריך להסיר מעל כולם, הקדוש ברוך הוא לא מעל כולם. אלה שחטאו נפלטו החוצה, והשניים נשארו בפנים. על פי זה, זה תירוצו של החתם סופר. אומר הספר דולה ומשקה, אם ככה תוכל להבין טוב מאוד.
מה שאומר הגאון מווילנה שהענן שר מעליהם הוא שר מעל החוטאים, ומה שכתוב בנביא שהענן לא שר מעליהם הוא לא שר מעל אלה שלא חטאו, אז על פי זה מתבהר הדברים טוב מאוד. נחזור בחזרה לנקודת המוצא. על פי מה שאומר הגאון מווילנה, בתתווה בחודש תשרי חזרו עננים ולכן אנחנו יושבים בסוכה. אנחנו בכל אופן שלא על פי שיטתו של הגאון מווילנה רוצים לדעת למה אנחנו יושבים בסוכה בתאריך תתווה בחודש תשרי. אם פתחנו ושאלנו למה חג הסוכות זכה לכך שהוא נקרא בשם זמן שמחתנו, שואל המדרש פרשת אמור ילקוט שמעוני רמז תף רי שנון דלת, אתה מוצא שלוש פעמים שמחה שנאמר בחג הסוכות. בחג הסוכות נאמר שלוש פעמים שמחה, ושמחת בחגיך והיית אך שמח ושמחתם לפני השם אלוקיכם שבעת ימים. אומר המדרש, מצאת בחג הסוכות שלוש פעמים שמחה. בפסח לא תמצא אפילו לא שמחה אחת. לא כתוב שם שמחה. למה אין שם שמחה? אומר המדרש שתי סיבות. גם בפסח אין הלל שלם, אומר המדרש. בחג הסוכות כן אומרים הלל שלם. למה? אומר המדרש כי בחג הפסח נידונים על התבואה, ואדם לא יודע אם התבואה שלו תצליח בשנה זו או לא תצליח בשנה זו, אז מילא הוא לא נמצא במצב רוח שיכול להיות בשמחה. לכן אין בו שמחה. לשון המדרש אומר, אתה מוצא שבפסח התבואה נידונית, ואין אדם יודע אם עושה השנה תבואה או לא, אם אינה עושה, לפיכך לא מופיע שם שמחה. חוץ מזה אומר המדרש, גם לא אומרים הלל שלם, בגלל שהמצרים, מתו בו המצרים. כך אומר המדרש, אז אין בו שמחה. וכן אתה מוצא, אומר המדרש, שבחג השבועות כתוב רק פעם אחת שמחה. ועשית חג שבועות להשם אלוקיך ושמחת אתה וביתך. רק פעם אחת מופיע שמחה בחג השבועות. שואל המדרש, למה? בפסח אין כלום, בחג השבועות אחד. אומר המדרש, מפני שהתבואה כבר נכנסת בפנים. חג הקציר, עבר כבר הזמן הקציר, והתבואה נכנסת כבר לתוך הבתים בתקופה הזאת של חג השבועות. היות וברוך השם מכניסים הביתה כבר את הקציר של שנה זו, אז יש שמחה לאנשים שמגדלים תבואה, יש להם שמחה, לכן בחג השבועות תמצא שמחה. שואל המדרש, אז למה לא מופיע פעמיים שמחה? אומר המדרש, לפי שפירות האילן נידונים בו. פירות האילן, אדם לא יודע אם האילנות יצליחו, הפרסקים יצליחו, הענבים יצליחו, אז לכן יש בו רק שמחה אחת על התבואה. ובראש השנה, אומר המדרש, אין בו אפילו שמחה אחת, לא מופיע בו שמחה. גם לא ביום הכיפורים. למה? לפי שהנפשות נידונות בו, והאדם מבקש את נפשו יותר ממנו. איך אתה יכול לשמוח בראש השנה יום הדין? אתה יודע מה ייגזר עליך? אז מילא היום הזה הוא יום שאתה לא שמח בו, כי אתה לא יודע מה יהיה פה. אבל בחג, אומר המדרש, הגיע חג הסוכות, נטלו הנפשות דימוס ביום הכיפורים. ברוך השם יצאנו אתמול בערב בחנינה גדולה, כולנו נחתמנו בעזרת השם לחיים טובים ומאושרים בעזרת השם. כך נחתמנו, אז ברוך השם כולנו יצאנו אתמול בשמחה, יצאנו אחרי החתימה, כולנו, כמו שכתוב, לכו יאכלו משמנים, בת קול יוצאת ואומרת, אומרים חז"ל, לך אכול בשמחה לחמך ושתה וטוב לב יניך, ברוך השם זמן של שמחה. נו, אז כולנו יצאנו בחנינה במוצאי יום הכיפורים. חוץ מזה אומר המדרש, כמו שנאמר, כי ביום הזה יכפר עליכם, והתבואה כבר בפנים מחג השבועות, ואחרי חג השבועות מתחיל הבציר של הענבים ומסיק הזיתים, וכל הפירות כבר נכנסים לתוך הבית. אז יש בהם שלושה שמחות, שמחה אחת שיצאנו בדין, שמחה שנייה שהתבואה בפנים, ושמחה שלישית שהפירות בפנים. אז יש שלוש פעמים ושמחת. לכן מופיע שלוש שמחות, כך אומר המדרש בפרשת אמור. טוב, אלה הדברים, ואנחנו רוצים לשאול, מה מונח בחג הסוכות שבו פורצת כל השמחה כפול שלוש פעמים? מה מונח בחג הזה שהוא זמן שמחתנו? כדי להעביר את הדברים נציב עוד כמה שאלות, רק אחת מתחרסת בשנייה, ובסיום אנחנו נקשור את כולם לחוליה אחת. המדרש שואל, למה נצטווינו לקחת ארבע מינים בחג הסוכות? אפשר לקחת גם את ארבע מינים האלה בפסח. מה פתאום דווקא בחג הסוכות? מה יש בחג הזה? אומר המדרש, משל למה הדבר דומה? לשני בני אדם שנכנסו לדין לפני המלך. שני בני אדם באו לדין לפני מלך, כל אחד טוען את הטיעונים שלו, ולא היה יודע האדם מה ביניהם אלא המלך בלבד. רק המלך נמצא בדיון הזה, חוץ מהטוענים והניתנים, אף אחד לא יודע מה מתנהל שם. דן המלך אותם, ולא היו יודעים הבריות מי נוסח לחברו. המלך דן אותם, אבל אף אחד לא יודע מה ההחלטה שלו.
אמר המלך, כל מי שהוא יוצא ובידו עגין, אנו יודעים שהוא ניצח. מי שיוצא ויש לו ביד רומח, יש לו ביד שרבית, יש לו ביד את החרב הזאת שנקרא הלולב, אתה יודע שהוא ניצח. כך אומר המדרש, ישראל ועובדי כוכבים נכנסים לדין ביום הכיפורים, ואין הבריות יודעים מי ניצח, הבריות לא יודעים מי ניצח. אמר הקדוש ברוך הוא, תלו לולביכם בידכם, שידעו הכל שאתם זכיתם בדין. לכך אמר דוד המלך, אז ירננו כל הצייר לפני השם, מתי? כי בא לשפוט את הארץ. ומתי הקדוש ברוך הוא בא לשפוט את הארץ? ביום הכיפורים. מה ישראל עושים? ממתינים עוד 5 ימים, כדי שידעו הכל שישראל זכו, לפיכך כתיבו, לקחתם לכם ביום הראשון. פירוש הדבר, בזה שאנחנו מחזיקים את השרביט של המלך, כולם יודעים שניצחנו במערכה. כל אחד שואל, מה קרה? מחזיקים את הלולב, בזה אנחנו יודעים שניצחנו את המערכה? מה יש בלולב הזה שזה ניצחון המערכה? ראיתי דבר מעניין מאוד. ישנה גמרא במסכת סוכה, אומרת הגמרא שרב אחא בר יעקב היה מנענע את הלולב הלוך וחזור, והיה אומר לשטן, גירה בעיניך, כחץ בעיני השטן. הגמרא אומרת שלא טוב לעשות את זה. רב אחא בר יעקב היה לו חשבונות עם השטן, הוא נפגש איתו כמה פעמים כידוע, והוא נענע את הלולב ואמר לשטן, שיכנס לך החץ בעיניים. למה דווקא רב אחא בר יעקב עשה את זה? לא ניכנס כרגע לסוגיה הזאת, אולי פעם עוד נעסוק בזה. בכל אופן, זה מה שעשה רב אחא בר יעקב. בספר כמוצא שלל רב, הוא מביא מה שכתב תלמיד המהר"ם בנט, שהוא שמע מפי מורו ורבו, מה פתאום הוא לקח את זה ואמר לשטן, דווקא עם הלולב, מה פתאום הוא נענע דווקא את הלולב? אז הוא אומר פשוט מאוד, אם כתוב בחז"ל שאנחנו לא יודעים מי זכה בדין ממי לא, ברגע שהוא לוקח את הלולב ביב, אנחנו יודעים מי זכה בדין. אז זה מה שהוא אומר לשטן, השטן, אתה כל הזמן מנסה לקטרג עלינו, הנה יש לנו עכשיו את הלולב, הלולב זה סימן שניצחנו בדין, הנה, אז הוא לוקח את הלולב ואומר לשטן, גירה בעיניך, אם אנחנו מחזיקים את הלולב ביד, זה סימן שניצחנו את הדין. ככה אומר המהר"ם בנט. אנחנו רוצים ללכת לעוד שלב אחד, ומזה בעזר השם להתחיל לבנות את הבניין. המשנה במסכת סוכה בדף כ"ח אומרת, כל 7 הימים שימי חג הסוכה, ימי חג הסוכות, אדם עושה סוכתו קבע וביתו ארעי. במהלך הסוכות הבית של האדם הופך להיות הסוכה, שם הוא אוכל, שם הוא יושן, שם הוא לומד, שם הוא מדבר, הכל בתוך הסוכה. שאומרת הגמרא, אומרת המשנה, ירדו גשמים, אם ירדו גשמים על הסוכה, אם באמצע הסוכות התחיל לרדת גשמים, אומרת הגמרא, מתי מותר לפנות? מתי מותר לעזוב את הסוכה? משתשרח המקפה. משלו משל, למה הדבר דומה? לעבד שבא למזוג כוס לרבו ושפך לו קיטון על פניו. עבד שבא למזוג כוס לרבו והרב לקח את הקיטון ושפך לו את זה חזרה על הפנים. עד כאן דברי המשנה. אומרת הגמרא בסוכה דף כ"ט עמוד א', דתניא, שפך לו רבו קיטון על פניו ואמר לו, כביכול יש בזה אמירה של האדון, אי אפשי בשימושך, לא רוצה את השירות שלך. בזה שהוא לוקח את הכוס ושופך לו את זה על הפנים, הוא כביכול אומר לו, לא רוצה את השירות שלך, לך מכאן. עד כאן דברי הגמרא. כל אחד שואל את עצמו כמה וכמה שאלות. לא כתוב כאן משל לעבד שבא להגיש שניצל עם בורקס לאדון שלו, ובא אחרי זה ושפך עליו מים. כתוב כאן משל לעבד שבא לשזוג כוס לרבו. זה הלשון של חז"ל. כל אחד שואל את עצמו, דבר ראשון, למה כתוב עבד שבא למזוג כוס לרבו? למה לא כתוב משל לעבד שהביא כוס יין לרבו? משל לעבד שהביא כוס תה לרבו? כתוב משל לעבד שבא למזוג כוס לרבו. מה זה למזוג כוס לרבו? מזיגה פירוש הדבר עירוב של יין ומים. זה נקרא מזיגה. אי אפשר לשתות את היין כי היין חריף מדי, מוסיפים לו מים כדי שיהיה אפשר לשתות אותו. משל לעבד שבא למזוג כוס לרבו. הוא בא לערב את היין של האדון, הוא בא לערב אותו עם מים, וכשהוא בא לערב אותו עם מים, תפס האדון את המים ושפך לו את זה בחזרה. הוא לא רצה למזג את היין, הוא רצה שהיין יישאר בשלמותו. והשאלה היא, מה מונח כאן במשל הזה? כל שאלה שנייה, זה נגד כל מה שאנחנו מכירים. למה אני אומר זה נגד כל מה שאנחנו מכירים? כי כולנו יודעים שחישב אדם לעשות מצווה ונאנס ולא עשה, מעלה עליו הכתוב כי לא עשה. אדם יושב, רוצה לעשות מצווה ולא עולה בידו, מסיבה כלשהי לא עולה בידו, מעלה עליו הכתוב כאילו קיים אותה. זה המקום היחיד שאנחנו מוצאים שאדם רוצה לקיים מצווה והוא לא מקיים אותה, אומרים, שמע, האדון לא רוצה אתך, הוא לא רוצה.
למה לא רוצה? חשבתי לעשות מצווה ולא עלה בידי, ירד גשם. אני לא מבין. אדם חישב להתעטף בטלית, רוצה להתעטף בטלית, וברגע שהוא מתעטף בטלית, אז הציציות שלו נתקעו בתוך הספסל בבית המדרש. נתקעו בספסל, ברגע שהוא התעטף בזה ונתקע בספסל, מה קרה? נקראו החוטים. רצית להתעטף בטלית, לא הסלחת? הקדוש ברוך הוא לא רוצה את הציצית שלך. משל לעבד שבא למצוא כוס לרבו, איך שהוא בא למצוא כוס לרבו, שפך לו את זה בפנים. למה זה לא נאמר במי שנקרא לו החוטים? זה לא נאמר. אדם בא לזרול לשלוח יונה מהקן, משל לעבד שרוצה לשלוח יונה מהקן, איך שהוא עולה על הסולם, היונה רואה אותו, בורחת לו לפני ששולח אותה. משל למה הדבר דומה? לעבד שבא למצוא כוס לרבו ובורחת היונה. מה, למה זה דווקא נאמר? לא מצאנו את זה בשום מקום אחר, חוץ מהעניין הזה. חשב אדם לתת פרוטה לעני, עד שהלך להביא את הכסף, ברח העני. סימן שהקדוש ברוך הוא לא רוצה את המצוות צדקה. אני הלכתי לאוטו כדי להביא את הכסף, אני ברח. חשבתי ונהלכתי ולא עשיתי. מה עליו כתוב כי לא עשה אותו? לא מצאנו את זה בשום מצווה חוץ ממצווה הזאת של סוכה. והשאלה היא למה? בשו"ת שבות יעקב, הוא שואל שאלה מאוד יפה. בחורף כסלו תשה, לפני 300 שנה, הוא מונה להיות רב בעיר ורמיישה. בחודש כסלו לא נראתה הלבנה. היה כל החודש מעונן, מג' ועד סוף החודש, עד התחלה אמצע החודש, לא ראו ירח. לא ראו ירח, אז לא היה ברכת לבנה. ברכת לבנה, כידוע לכולם, זה כהגבלת פני שכינה. אם אתה רואה שהקדוש ברוך הוא לא נתן לך את האפשרות לקדש את הלבנה, אז מה פירוש הדבר? השכינה לא רוצה להתראות איתך. באו האנשים תושבי המקום ושאלו אותו שאלה. מה השאלה ששאלו אותו? שאלה מאוד יפה. היה כאן רב קודם שאמר, או רב אחר, לא יודע, רב שאותו מקום, או רב במקום אחר, שאם קרה דבר כזה, שלא בירכו את הלב, לא בירכו את הלבנה, משום שהיה כל החודש היה מעונן, שיתענו, שיהיה להם תעניות. הם צריכים להתענות על זה שלא זכו לקיים את המצווה של ברכת הלבנה. והם שאלו אותו, אם כך לנהוג, אז הוא אמר להם שלא מצאנו דבר כזה. הם רצו לקיים את המצווה ולא עלה בידם, הם לא אשמים, לא צריכים להתענות, לא מצאנו דבר כזה שהם מתענים על דבר כזה, אמר שבות יעקב. המקום היחידי שמצאנו שאדם שרוצה לעשות מצווה ולא מאפשרים לו לעשות את המצווה, זה כאילו רבו שופך לו קיטון על פניו, מצאנו את זה רק בחג הסוכות. חוץ מזה לא מצאנו את זה בשום דבר אחר, ולכן הוא לא מוצא מקור להתענות למי שלא זכה לראות את הירח. טוב, עד כאן דברי רבותינו. אני רק רוצה לשאול שאלה אחת. לכאורה, אתמול סיימנו את מערכת הדינים. לכאורה אני אומר, בגלל שכדי להבין את עומקם של דברים, בכלל יום הדין לא יסתיים. אמנם אתמול רקדנו לשנה הבאה בירושלים הבנויה, וכולנו ברוך השם, לך אכול בשמחה לחמך ושתה בתלוי אביניך, הכל בסדר גמור. אבל ידוע לכולם מה שכתוב בזוהר הקדוש בפרשת פנחס, שהדין עדיין נמשך. עד שלא נמסרים הפתקים לשלוחים, הדין עדיין נמצא. כך כתוב, אני מקריא בפניכם מה שכותב סדר היום. למחרת יום הכיפורים יעסוק במצוות שלפניו, במצוות סוכה ולולה ותרוג וערבה, כי בחמלת השם עלינו רצה לזכות את ישראל והרבה לו במצוות בימים הנוראים האלה, הימים הנוראים הוא קורא לאחרי חג, אחרי יום הכיפורים, כדי להשלים נפשותינו עד יום שביעי של חג שהוא יום או שנה רבה, ובו נגמר הדין וניתן הפסק דין, אם לטוב ולמוטב. וצריך כל אדם להיות ירא וחרד בליבו שמא עדיין לא נגמר דינו ומשפטו תלויה. כותב הסדר היום שעדיין צריך להיות בחרדה. מה אתה יודע? עדיין לא נמסרו הפתקים לשלוחים, מה אתה נמצא בשמחה? אומר כאן מה צריך להיות? אתה צריך להיות בחרדה, ירא וחרד בליבו שמא עדיין לא נגמר דינו. איך אתה מסתדר עם זה? ושמחת בחגיך, שמחה גדולה, כולם רוקדים, שלוש פעמים שמחה, יש לנו גם הכנסת התבואה, גם הכנסת הפירות, גם יצאנו בדימוס בחנינה. אומר לך סדר היום, אתה צריך להיות במורה ופחד. אומר ראשית חוכמה, שער הקדושה פרק י' ד', והימים האלו של חג הסוכות צריכים שיהיו בתשובה וברעדה, שימים אלו ניתנו כדי להאריך על האדם שישוב בתשובה, ואין הפתקים נמסרים ביד השלוחים עד ליל שמיני עצרת. עד מוצאי או שנה רבה, ליל שמיני עצרת, אז נמסרים הפתקים לשלוחים. עד אז זה ימי תשובה, ניתנו לך הימים האלה כימי תשובה. מי אומר את זה? שער הקדושה בראשית חוכמה, הוא מביא את הדברים האלה. אנחנו לא מבינים כל מדרשי חז"ל שקראנו.
למה נאמרו בו שלוש פעמים שמחה? אומר המדרש, לפי שיצאנו בדימוס ביום הכיפורים, וגם הכנסנו את התבואה וגם הכנסנו את הפירות, לכן נאמר שלוש פעמים שמחה. מה הדבר העיקרי? הראשון שהוא מציין שיצאנו בחנינה ביום הכיפורים. על פי מה שכתוב כאן, איזה חנינה ביום הכיפורים? נמחק, עדיין יש חותמנו בספר החיים, אבל כל זמן שלא נמסרו הפתקים לשלוחים, עדיין הדין קיים. אם הדין קיים, אז איך יכול להיות שאנחנו נכנסים לזמן שהתורה דורשת מאיתנו, ושמחת בחגיך והיית אך שמח, ושמחתם לפני, שלוש פעמים שמחה מצווה אותנו התורה, איך אפשר לבקש מלאדם לשמוח? אומרים חז"ל, הבראנו את המדרש, בראש השנה לא נאמר שמחה, ביום הכיפורים לא נאמר שמחה. למה? כי זה יום דין, אומר המדרש. אם זה יום דין, אי אפשר לשמוח. פתאום באים כאן רבותינו, אומרים, מה פתאום? זה עדיין ימי תשובה, איך אתה יכול לשמוח בימי תשובה? כולנו מכירים דברי גמרא, שכבר עסקנו בה כמה וכמה פעמים, בכמה וכמה רעיונות, ועכשיו נזדקק לה לנושא נוסף. בגמרא במסכת מגילה, עבודה זרה, אומרת הגמרא, שלעתיד אומות העולם באים ואומרים רוצים שכר, מגיע להם שכר על מה? הם, כל מה שהם עשו לצורך ישראל הם עשו. הקדוש ברוך הוא לא אומר להם שקרנים אתם, הקדוש ברוך הוא אומר להם זה לא נכון, בגלל שכל מה שעשיתם לצורך עצמכם עשיתם. למה פתאום הם טוענים שכל מה שהם עשו לצורך עם ישראל? כיוון שלעתיד לבוא הם באמת יראו שכל מה שהם עשו זה היה לצורך ישראל, רק הם לא ידעו שהם עושים לצורך ישראל. לכן הם באים ומבקשים שכר, אומר הקדוש ברוך הוא לא נכון, הכוונה שלכם הייתה לצורך עצמכם, אם לצורך עצמכם עשיתם, אז זה לא נחשב שעשיתם את זה לצורך עם ישראל. טוב, הם מבקשים בכל אופן שהקדוש ברוך הוא ייתן להם מצווה אחת, והקדוש ברוך הוא נותן להם מצווה אחת. ומה המצווה שהוא נותן? אומר להם, יש לי מצווה קלה, לא עולה כסף, אומר רש"י, מצווה קלה, אין בה חיסרון כיס, מצווה סוכה, לכו תעשו סוכה, בסדר גמור, וכל אחד הולך ועושה סוכה בראש גגו. לא יודע למה כל הגויים גרים בווילה, כי לכל אחד יש גג, אני לא יודע למה הם גרים כולם בווילות, אין אף אחד שגר בקומת קרקע, שום דבר, כולם גרים למעלה ועושים את הסוכות כולם על הגג. טוב, הולך כל אחד ועושה סוכה בראש גגו. מה עושה הקדוש ברוך הוא? מגדיר עליהם חמה כבתקופת תמוז, מביא עליהם 50 מעלות, איך הם יכולים לשבת בסוכה בלי מזגן 50 מעלות, ועוד בתוך החמסין הזה, 2 בצהריים, לאכול ארוחת צהריים בחום של 50 מעלות, הם מיד יוצאים מהסוכה, נותנים ביתה לסוכה ויוצאים החוצה, שנאמר ננתקת מוסרותמו ונשליך אומנות אבותמו. וכתוב שבאותה שעה הקדוש ברוך הוא צוחק, נתתי להם מצווה אחת, קצת חמסין, נותנים ביתה לסוכה ויוצאים החוצה. טוב, שואלת הגמרא, מה אתה רוצה מהם? אומרת הגמרא, גם יהודי במצב הזה מותר לו לצאת מהסוכה, והאומר הרובה, המצטער פוטר מן הסוכה, גם הם מותר. אומרת הגמרא, כן, הוא יוצא מהסוכה אבל לא נותן ביתה. אומרת הגמרא, כל אחד שואל את עצמו מה הולך כאן. שרוצים לזרוק את היהודים מתוך הסוכה, אז הקדוש ברוך הוא מוריד עליהם גשם. שרוצים לזרוק את הגוי מהסוכה, הקדוש ברוך הוא מביא עליהם שמש. למה? שיביא עליהם גשם, יברחו החוצה, ונראה אותם לתת ביתה. כנראה שבגשם אי אפשר לתת ביתה, כי נרטבים בינתיים. אז מילא, נותן להם חמסין. אבל למה ליהודים הוא מוריד עליהם גשם, ודווקא לגוי מביא עליהם חמסין? למה זה? טוב, רבותינו כבר דנים בזה, והתשובה, בלי להיכנס לעומק של הדברים, רק נאמר את התשובה מקופיה. רבותינו אומרים, הגויים, השמש זה המרכז שלהם, הרי המימים שלהם הם מונים לשמש. אם הם השמש זה המיסוד שלהם, אז הקדוש ברוך הוא מגדיר עליהם חמה. היהודים הלבנה, מונים ללבנה, הימים שלהם מונים ללבנה. הלבנה, כתוב בגאון מווילנה, היא המביאה את הגשם. כך כתוב בגאון מווילנה בשולחן ערוך, בצל הלבונה שהיא מונה על המים ומתרבים ומתחסרים בחסרונה ובתוספתה. התוספת והכל בא דרך הירח, ולכן היות ואנחנו מונים לירח, לכן הגשם הוא המסמל אצל עם ישראל. כך כתוב בגאון מווילנה, בלי להיכנס לביאורם של דברים. נשאלת השאלה, מה זה המצווה הזאת שהקדוש ברוך הוא בחר להבדיל את עם ישראל מאומות העולם? זה דווקא בסוכה. למה הקדוש ברוך הוא לא אמר להם תלבשו ציצית, מצווה קלה, יש לי ציצית, שמע, והקדוש ברוך הוא יגדיר עליהם חמה כי בתקוף הסתמוז יבוא עליהם 55 מעלות, יגידו חם אנחנו לא יכולים, וזורקים את הציצית. למה דווקא סוכה הוא נותן להם, וסוכה נותנים ביתה בסוכה? מה יש בסוכה? אז לפני כמה שנים דיברנו על כל המהלך של התנתקות מהעולם הזה, זה היה הנושא שלנו, דיברנו על זה בעבר, היום אנחנו רוצים בעזרת השם ללכת בקו אחר לגמרי. בסוכה כתוב במדרש שמהווה גלות, כך כתוב במדרש, כתוב בפסיקתא שהיציאה לסוכה כמוה כיציאה לגלות. כתוב במדרש, מופיע בילקוט שמעוני פרשת אמור, אמר רבי אלעזר בן מרנס, למה אנחנו עושים סוכה לאחר יום הכיפורים? לומר לך
שכן אתה מוצא בראש השנה הקדוש ברוך הוא יושב בדין על כל באי עולם, וביום הכיפורים הוא חותם את הדין, שמה יצא דינם של ישראל לגלות, על ידי כן עושים סוכה וגולים מבתיהם לסוכה, והקדוש ברוך הוא מעלה עליהם כאילו גלו לבבל. לא פחות ולא יותר, אתה יוצא למרפסת שלך, יצאת לגלות, ברוך השם נמצאים בגלות, אבל בגלות הזאת אוכלים בשר ושותים יין ושומעים זמירות, ברוך השם. איך אומרים ביידיש? אומרים עזיסר גולס, גלות מתוקה, נחמדה, יושבים בחוץ. יש בן אדם שבאמת יש לו סוכה 7/7, הוא יושב 7/7 וכזאת סוכה, זה יכול להיות שזה באמת גלות, זה נקרא צינוק, אבל באופן עקרוני, אדם שיש לו סוכה וזה פרגולה ויושב בחוץ ברחבס, איזה מין גלות, על הכפק של גלות, כמו שאומרים בעברית. יושבים בגלות כזאת, קישוטים יפים, כל הרבנים שם בתוך הסוכה, מצד ימין, הרבנים שחיים, מצד שמאל, אלה שכבר לא נמצאים איתנו, ברוך השם, כל האושפיזים נכנסים בסוכה, אברהם ויצחק ויעקב ומשה ואהרון ויוסף ודוד, כולם נמצאים בתוך הגלות הזאת ביחד איתנו. מה זה הגלות הזאת? כדי להבין את הדברים, עוד נקודה אחת ונתחיל לסגור קצוות. ידוע לכולם שהסוכה נקראת בשם צילה דמהימנותה, זה הצל של הקדוש ברוך הוא. הסוכה, הגימטריה של סוכה זה 91. הסוכה, כך כתוב בספר קו הישר, כוללת שתי שמות משמות הקדוש ברוך הוא שמסמלות שמות של רחמים. שם הוויה מספרו 26 ושם א' ד' נ' י' מספרו 65, ביחד 26 פלוס 65 זה 91. גימטריה סוכה 91, שם הוויה ושם אדנות גימטריה 91. פירוש הדבר, נכנסים לצילה דמהימנותא, הצילה הזה כולל שתי שמות של הקדוש ברוך הוא, שם הוויה ושם אדנות, ובסוכה הזאת אנחנו יושבים בחג הסוכות. והשאלה היא, מה מונח כאן בישיבה הזאת בסוכה, מה עומק הדברים שכתובים כאן? טוב, כדי להבין את הדברים, בואו נתחיל בסייעתא דשמיא, שלב אחרי שלב, וננסה בעזרת השם להבין את הדברים על פי ביאור נפלא של הגאון מווילנה בשתי מקומות בספריו, וממילא נבין מה מונח במצוות הסוכה. אומר הגאון מווילנה, ואני מקריא קטע ראשון מספרו: יבואר עם מה שנודע כי ראש השנה ויום הכיפורים הם ימי דין ואחריהם ימי רחמים, להמתיק הדינים על ידי המצוות המקיפות אותנו, ואשר אנו מלאים ברכה בימים אלו. וזהו עניין המשל לעבד שבא למזוג כוס לרבו, היינו לבטל חריפותו, והאדון שפך המים הלאה, רצה לומר שאינו רוצה המזיגה. כותב הגאון מווילנה באור יהל, פרשת פנחס: וזהו שכתב שבא למזוג הכוס לרבו, פירוש על ידי מצוות סוכה בא למזוג כוס, כוס בגימטריה 86, שהיא גימטריה של אלוקים 86, עם החסדים, והיא דרך משל, משל מזיגת הכוס במים שבקיתון, ושפך לו הקיתון שבתוכו המים על פניו, הוא פירוש שאינו רוצה לקבל ממנו מצוותו של ישיבת סוכתו, שהיא מזיגת המים ליין, אלא שישאר היין שהם הגבורות בלי מיתוק. עד כאן דברי הגאון מווילנה, ננסה להסביר את הדברים לאט לאט. אנחנו נמצאים אחרי יום הכיפורים. כולנו בעזרת השם סמוכים ובטוחים שנחתם לו לשנה טובה מתוקה כתפוח בדבש. אבל ייתכן שהקדוש ברוך הוא, כדי לרחם עלינו וכדי לחסוך מאיתנו גהנום, קבע אי אלו דברים שנקבעו לאדם שהוא צריך לעבור בשנה הזאת. איך האדם יכול למתק את הדין? נתן לנו הקדוש ברוך הוא אפשרות לצאת לגלות לתוך הסוכה, שהסוכה מספרה 91, ו-91 זה גימטריה של הוויה ואדנות, שניהם שמות של רחמים, ובגלות הזאת לתוך הסוכה אנחנו ממתקים את הגבורות של הקדוש ברוך הוא, שהגבורה של הקדוש ברוך הוא היא מספרה אלוקים, אלוקים זה מידת הדין, וכוס בגימטריה 86 כמו אלוקים, ולכן כדי להציל אותנו מהדינים שנגזר על האדם, אם נגזר עליו ביום הכיפורים, אומר הקדוש ברוך הוא, יש לך דרך למתק את זה. איך? תשב בסוכה. בסוכה אתה יושב בצילה דמהימנותא, אתה יושב אצלי בשם הוויה ובשם אדנות, אתה יושב אצלי בגימטריה שמספרה 91, אתה יושב בצילה דמהימנותא, אתה מוגן. פירוש הדבר שהכניסה לתוך הסוכה ממתקת את הדינים.
אם נגזר על האדם דין, הוא יוצא לתוך הסוכה, הוא יוצא לגלות הזאת, ונכנס בצילה דמאמנותה בסוכה שמספרה 91, ומסמלת את מידת הוויה ומידת א' ד' נ' י' ששניהם מידות של רחמים. אומר הגאון מווילנה, זה מה שכתוב במשל שהשתמשו חז"ל. משל לעבד שבא למזוג כוס לרבו, מה זה מזיגה? אומר הגאון מווילנה, פשוט מאוד. יין זה דין, ומים זה חסדים ורחמים. ולכן יש מנהג, מי שיודע, לפני שעושים קידוש ומדיחים את הכוס, לוקחים את המים שיש בכוס ושופכים אותם לתוך הבקבוק של היין. למה? להגביר, כתוב בזוהר, להגביר החסדים על הדין. לכן לוקחים, כששוטפים את הגביע של היין, המים שנשארו בפנים, שופכים אותם לתוך היין, כדי למתק, אומר הזוהר, למתק את החסד, למתק איתו את הגבורות שזה היין. היין מסמל גבורה, המים מסמלים רחמים. אם ככה, משל לעבד שבא למזוג כוס לרבו, האדון לקח יין, זו מידת הדין. האדון הוא הקדוש ברוך הוא, הוא מחזיק בידיים שלו דין כנגד האדם הזה. נכנס העבד לתוך הסוכה ורוצה להינצל מהסוכה, איך? הוא לוקח את הסוכה שהיא מבטאת את המספר 91, שמסמלת את השם הוויה ושם אדנות שמסמלים רחמים, הוא לוקח איתו כוס של מים, ועם הכוס של המים הוא מנסה למזוג את זה לתוך האדון שמחזיק ביין יין, בתוך כוס שמספרו 86, שהוא מידה שנקראת אלוקים, הוא מחזיק את היין שזה הגבורה, והוא מנסה לשפוך לתוך הגביע הזה, הוא מנסה לשפוך מים כדי לערב ולהמתיק את מידת הדין, דיינו להגביר את החסדים על הגבורות. מה עושה האדון? לוקח את הכוס ושופך לו את זה על פניו. לכן השימוש שהיה כאן בלשון חז"ל הוא משל לעבד שבא למזוג כוס לרבו. לא כתוב משל לעבד שהביא שניצל עם בורקס ואדון שפך לו בקבוק קולה. כתוב משל לעבד שרצה למזוג כוס לרבו. מה הוא רצה? למזג את הגבורות ברחמים. הוא רצה להוסיף מים על היין. אם הוא יוסיף מים על היין אז הוא ימתיק את הדינים. כשהוא רצה להמתיק את הדינים בא האדון ושפך לו את זה על הפנים, אומר לו צא מהסוכה. הסוכה מסמלת רחמים, כי הסוכה מסמלת הוויה ועדנות, מספרה 91 ושניהם שמותיו של הקדוש ברוך הוא, זה צילה דמאמנותא. אבל שהקדוש ברוך הוא לא רוצה שהוא יישאר בסוכה, מה עושה הקדוש ברוך הוא? שופך לו קיטון על פניו ואומר לו צא החוצה. אם הוא מוציא אותו מתוך הסוכה עד נשאר רק הדין, אם נשאר רק הכוס, הכוס בגימטריה 86, זו מידה של אלוקים, הוא לא נותן לו למזג אותה ביין, אז נשאר כל המידה הזאת שהיא 86 שמספרה אלוקים, לכן נשאר הגבורות בלי הרחמים, נשאר הדין, כי הקדוש ברוך הוא לא נותן לו את האפשרות להיכנס בסוכה ולהמתיק עליו את הדינים. אלה דברי הגאון מווילנה בביאור הדברים הנפלאים של מצוות הסוכה. אם ככה, לא תמצא את המשל הזה, משל לאדם שהתעטף בטלית ונקרא לו החוט של הציצית, משל לאדם שבא לשלח את היונה ואף על היונה, שם חשב אדם לעשות מצווה ולא עשה, מלא הכתוב כי לא עשה, עשית מצווה, רצית, לא יצא לך, אבל היות וכל הסוכה נועדה למתק את הדינים, זה כל המהות של סוכה, והמלך לא נותן לך אפשרות למזג אותה וזורק אותך החוצה מהסוכה, משל לעבד שבא למזוג כוס לרבו, כאן רצית לתקן את עצמך ולהוריד מעצמך את הדין, וזה לא עלה בידך. כאן אומרת המשנה, משל לעבד שבא למזוג כוס לרבו, והעבד האדון אומר לו, צא מהסוכה, לא רוצה אותך פה. כאן זה הסימן שהקדוש ברוך הוא רוצה למשוך עליו דינים, ולכן מדוקדק מאוד מה שכתוב בגמרא, משל לעבד שבא למזוג כוס לרבו. אחרי שגמרנו את המקבץ הזה, נוכל בעזרת השם להתחיל לסגור קצוות. בחג הסוכות מקריבים 70 פרים, כך כתוב בתורה בפרשת פנחס. אומר רש"י, למה 70 פרים? כותב רש"י פרשת פנחס, פרק כ"ט, פסוק י"ח. פרי החג 70, שמתמעטים והולכים, כל יום יש פחות, זה סימן כליהו לאומות העולם. זה שהפרים מתמעטים, גם אומות העולם שהם 70 אומות, הם פוחתים והולכים. כותב השפתי חכמים, אף על פי שתמיד מעלים בקודש ולא מורידים, וכאן אתה רואה שיורדים מספר הקורבנות, זה סימן שהאומות העולם עתידים להיות קלים והולכים. כבשים מקריבים בחג הסוכות 98 כבשים כנגד ישראל שנקראו ספזורה ישראל, והם קבועים, המניין של הכבשים 98. כותב רש"י, למה? בשם מדרש אגדה,
לחלות מהם 98 כללות שבמשנה תורה. מקריבים בחג הסוכות 98 כבשים, לבטל 98 הכללות שקראנו בשבת פרשת כי תבוא לפני ראש השנה, כמו שעזרא הסופר תיקן שיהיו קוראים את הכללות שבמשנה תורה קודם לראש השנה, כדי שתכלה שנה וקללותיה. 98 כללות, או ראשון חזל 112, המאה חסר 2 מתבטלות על ידי 98 הכבשים. ידוע לכולם שפרים כנגד אברהם, אברהם ממנו, כנגד אברהם יש פרים. אלים כנגד יצחק, כבשים כנגד יעקב. רש"י כותב את זה גם בפרשת פנחס, ורש"י כותב את זה גם בפרשת נשוא. בקורבנות הנשיאים כותב רש"י, פר אחד כנגד אברהם שנאמר ויקח בן הבקר, איל אחד כנגד יצחק שנאמר ויקח את האיל, כבש אחד כנגד יעקב שנאמר והכסבים הפריד יעקב. השם ישמואל בביורו בחג הסוכות שנת תרע"ח מביא את דברי רש"י הקדושים הללו, מקורם במדרש: צדיק חטא הכבשים שמקריבים בחג הסוכות נועדו לבטל צדיק חטא כללות שבמשנה תורה. וכן אמר הפייטן בפיוט ליום השני של חג הסוכות: רציתי סיים 98, כלו אבם תוכחות 98. הקדוש ברוך הוא ציווה להביא 98 קורבנות, לבטל את ה-98 כללות. ואמר לי אבי, כבוד קדושת האדמו"ר זצ"ל, הכוונה לאבני נזר, אמר לו אבא שלו ביאור בדבר, איך 98 הכבשים מבטלים את 98 הכללות? משום שבכללות שנמצאות בפרשת כי תבוא כתוב, תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב, למה באות 98 הקללות בפרשת כי תבוא? למה? כיוון שלא עבדת את השם אלוקיך בשמחה. בחג הסוכות יש מצווה של והיית אך שמח, ושמחת בחגיך והיית אך שמח. אז בחג הסוכות אנחנו בשמחה. אם אנחנו בשמחה, אמר לו אבנניזר, אז זה מילא הכללות שפרשות פרשת כי תבוא מתבטלות. לכן כתוב שלנו שמביאים 98 קורבנות, איך זה מבטל את ה-98 כללות? כי בחג הסוכות מביאים, בחג הסוכות זה זמן שמחתנו, אז זמן השמחה מבטל את הכללות שנמצאות בפרשת כי תבוא. כך אמר לו אביו האבנניזר. מי שרוצה יעיין שם באבנניזר, יש לו ביאור נפלא ביותר להסביר למה הכבשים כנגד יעקב אבינו, ולמה השמחה שייכת, זמן שמחתנו שייך ליעקב אבינו. ידוע שהטור כותב, דיברנו על זה כבר כמה פעמים, בסימן תכ"ח, שחג הפסח הוא כנגד אברהם, וחג השבועות הוא כנגד יצחק, וחג הסוכות הוא כנגד יעקב. אצל אברהם כתוב לושי ועשי עוגות, פסח היה. אצל יצחק לקח הקדוש ברוך הוא את הקרן של העיל ותקע בה במעמד הר סיני. וחג הסוכות שייך ליעקב אבינו, שנאמר ויעקב נשא סוכותה ויבן לו בית ולמקנה הוא עשה סוכות. חג הסוכות שייך ליעקב אבינו. גם הכבשים שייכים ליעקב אבינו. זה מה שכותב רש"י, הכבשים כנגד יעקב, שנאמר והכסבים הפריד יעקב. כותב השם משמואל, אמר לו אבא שלו, ששמחה שייכת רק כשאדם נמצא בשלימות. שלימות מביאה שמחה. ברגע שהאדם שלם הוא שמחה. כתוב שחתן, ידוע לכולם, חתן כל השרוי ללא אישה, אומרת הגמרא, שרוי, כך כתוב בגמרא, אדם שנמצא ללא אישה הוא פלגה דגופה, והשרוי ללא אישה, כתוב בחז"ל, שרוי ללא שמחה, הוא נמצא בלי שמחה. למה? כי האדם לבדו הוא פלגה דגופה, ופלגה דגופה הוא לא שלם. אומר השם משמואל, יוצא שרק אדם שלם יכול לשמוח. לכן בדרך כלל אחרי יום הכיפורים יש שמחה. למה? כי כל זמן שהאדם יש לו עבירות, הוא לא מסוגל לשמוח. מתי אדם זוכה לשמחה? הפתיחה של יום הכיפורים, עם מה אנחנו מתחילים? אור זרוע לצדיק ולישרי לב שמחה. זה פתיחת יום הכיפורים. אומרים לפני כל נדרי או אחרי כל נדרי. יוצא שהפתיחה שלנו במה? אם אתה ישר ומתקן את עצמך, זה אתה מביא שמחה. אדם שנמצא, הולך לפני חתונה, אומרת הגמרא, מוחלים לו על כל עוונותיו. למה? אם אתה מלא בעוונות, אתה לא יכול לשמוח. אתה הולך עכשיו להיות חתן, אם אתה מלא בעוונות אין שמחה. השמחה יכולה לבוא רק אחרי מחילת העוונות. מלשון של שמחה, כותב השם משמואל, לא מצאנו אצל האבות הקדושים, רק אצל יעקב אבינו. הוא מביא פסוק בספר ירמיהו: רנו ליעקב שמחה. אצל יעקב מצאת שמחה. שואל למה? הוא אומר, ודאי שהאבות היו שלמים, אבל מאברהם אבינו יצא פסולת, יצא ממנו ישמעאל ובני קטורה. מיצחק אבינו יצא עשיו, יצא ממנו גם כן פסולת. יעקב מיתתו הייתה שלמה, כל 12 הילדים שלו היו שלמים.
היות והוא היה שלם, אדם שהוא שלם שייך אצלו שמחה. לכן כתוב רנו ליעקב שמחה. אם כותב הטור שחג הסוכות הוא כנגד יעקב אבינו, כי חג הסוכות הוא זמן שמחתנו, ושמחה שייכת רק בזמן של שלמות, שלמות שייכת רק לאחר כפרת יום הכיפורים. אם ככה מצאנו את העניין של שלמות שייך ליעקב אבינו, וזה היסוד הגדול שנמצא בחג הסוכות. עם אלה פני הדברים רבותיי, נוכל להבין דבר נפלא ביותר, וננסה לבאר את הדברים בצורה נפלאה. הרמב״ם בפרק ח' מהלכות לולב הלכת אדוו, השמחה שישמח אדם בעשיית המצווה ובאהבת הכל שציווה בהם עבודה גדולה היא, כותב הרמב״ם. השמחה שהקדוש ברוך הוא ציווה לשמוח בשמירת המצוות, כותב הרמב״ם, זה מצווה גדולה. נקרא את הדברים בפנים. השמחה שישמח אדם בעשיית המצוות ובאהבת הכל שציווה בהם עבודה גדולה היא, וכל המונע עצמו משמחה זו ראוי להיפרע ממנו. אדם שעושה מצוות שלו בשמחה, ראוי להיפרע ממנו, אומר הרמב״ם. למה? שנאמר, תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב. אדם שלא מקיים את המצווה בשמחה, ראוי להיפרע ממנו, מביא פסוק בתורה, תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב. המגיד משנה במקום, מביא לזה מקור, מגמרא במסכת שבס, בפרק מ"ם מדליקין, כותב שם המגיד משנה, כדאי לקרוא אותו בפנים. כותב המגיד משנה, דברי רבנו מבוארים בגמרא ובמדי מדליקין דף שבס דף למד עמוד ב', אמרו ושיבחתי אני את השמחה הזו שמחה של מצווה, ועיקר הדבר הוא שאין ראוי לו לאדם לעשות את המצוות מצד שהם חובה עליו והוא מוכרח ואנוס בעשייתן, אלא חייב לעשותן והוא שמח בעשייתן, ויעשה הטוב מצד שהוא טוב ויבחר באמת מצד שהוא אמת, ויקל בעיניו תורחן ויבין כי לכך נוצר לשמש את קונו, וכשהוא עושה מה שנברא בשבילו ישמח ויגיל, לפי ששמחת שאר הדברים תלויים בדברים בטלים שאינם קיימים, אבל השמחה בעשיית המצוות ובלמידת התורה והחוכמה היא השמחה האמתית. עד כאן דברי המגיד משנה לבאר את דברי הרמב״ם. רבותיי, בואו ננסה להסביר את הדברים באופן נפלא ביותר. לפני 11 יום בראש השנה אמרנו לאחר תקיעת שופר, היום הרת עולם, היום הזה הקדוש ברוך הוא הרה את העולם, היום הזה נברא העולם, זה היום שנקרא א' בתשרי, נברא בו האדם הראשון. היום יעמיד במשפט כל יצורי עולמים, כולם יעמדו לדין בראש השנה, אם כבנים אם כעבדים, אם כבנים רחמנו כרחם אב על בנים, ואם כעבדים עינינו לך תלויות עד שתכוננו ותוציא כאור משפטנו היום קדוש. מתי יוצא האור משפטנו לחוצה? מתי הוא היום שבו יוצא האור, יוציא כאור משפטנו? מתי זה היום? מתי זה יוצא החוצה? מתי יוצא? תוציא כאור משפטנו. מתי זה יוצא החוצה? או שנה רבה. או שנה רבה זה הזמן שיוצא החוצה הפתקים לשלוחים, ועד יוצא החוצה לאור מה נגזר ביום הזה. אם אתה רואה אדם שהסתלק בחודש כסלב, זה האור שיצא בחודש בחבב בחודש תשרי. זה תוציא כאור משפטנו, זה ניתן בהושנה רבה. אומר לנו מתקן התפילה הזאת, דע לך היום הרת עולם, היום יעמיד במשפט כל בצורי עולמים, אם כבנים אם כעבדים, אם כבנים רחמנו, אם כעבדים איננו לך תלויות. עד מתי? עד שתכוננו ותוציא כאור משפטנו בהושענא רבה. הפיוט הזה מלמד אותנו איך זוכים בדין ואיך זוכים שהיציאה לאור תהיה לטובה. איך יוצאים? אם תזכה להנהגת בנים, תזכה להנהגת רחמים. אם תזכה, לא תזכה להנהגת בנים, תזכה לזכייה של עבדים, אתה תהיה כל הזמן בחינה של עינינו לך תלויות. איך האדם יכול לזכות להגיע לדרגת בנים ולא לדרגת עבדים? רבותיי, בוא נעמוד על גמרא. יש כמה גמרות על זה, אבל נעמוד רק על גמרא אחת, כי אין לנו את הזמן להרחיב יתר על המידה. יש גמרא מפורסמת במסכת בבא בתרא, בדף י' עמוד ב', עומדת שם הגמרא על ויכוח של רבי עקיבא עם טונוס רופוס הרשע. אם הקדוש ברוך הוא אוהב עניים, למה הוא לא מפרנס אותם? ככה שאל טונוס רופוס הרשע.
רבי עקיבא אמר לו שאדרבה, זה נועד כדי לזכות לעולם הבא. ואז היה ויכוח ביניהם אם עם ישראל נחשב כעבד או עם ישראל נחשב כבן. משל למלך ששם את העבד שלו בבית כלא ואמר לא לזון ולא לפרנס אותו, ובא אחד ופרנס אותו, האם המלך לא יכעס עליו? ככה טלטונוס רופוס, אם הקדוש ברוך הוא עשה אותם עניים, למה אתה נותן להם לאכול? אמר לו רבי עקיבא, משל למלך ששם את בנו בבית האסורים ובא אחד ופרנס אותו, המלך לא יאהב אותו? נתן לבן, ואנחנו קרואים בנים. אמר לו, זאת אומרת שיש זמנים שעם ישראל נקרא בשם עבדים ויש זמנים שעם ישראל נקרא בשם בנים. עושים רצונו של מקום נקראים בנים, לא עושים רצונו של מקום נקראים עבדים. אנחנו יודעים מה שרבי מאיר אמר, בין כך ובין כך אתם קרואים בנים. עם ישראל נקראים בשם בנים. זה רבי מאיר המפורסם. ישנה גמרא במסכת תענית בדף י"ט. חוני המעגל באו אליו להתפלל. אמרו לו, תתפלל שירד גשם. הוא הוגה, עשה עיגול ואמר, אני לא זז מכאן. ריבונו של עולם, עם ישראל שלח אותי להתפלל על הגשם. למה? שאני בן בית לפניך. נשבע אני בשמך הגדול שאני נזז מכאן עד שתרחם על בניך. התחילו גשמים מנטפים, ירד כיפות. אמר, לא כך שאלתי, אלא גשמי בורות שכינו מערות. ביקשתי גשם שיגיע לתוך כל הבורות. התחילו לרד בזעף. אמר, לא כך שאלתי, גשמי ברכה ונדבה ירדו כתקנם. התחיל לרדת כמו שצריך. הערת כל כך הרבה גשם, אומרת הגמרא, עד שיצאו ישראל מירושלים ועלו להר הבית. כאלה שיטפונות, כולם ברחו להר הבית, המקום הכי גבוה. באו ואמרו לו, כשם שהתפללת עליהם שירדו, כך תתפלל שילכו. אמר לו רבי שמעון בן שטח, אלמלא חוני אתה גוזרני עליך נידוי, אבל מה אעשה שאתה מתחתה לפני המקום ועושה לך רצונך כבן שהוא מתחתה על אבי ועושה לו רצונו? עד כאן דברי הגמרא בדף י"ט. בהמשך בדף חב ג' מביאה הגמרא עוד קטע אחד. מה אעשה שאתה מתחתה לפני המקום ועושה לך רצונך כבן שמתחתה על אבי ועושה לו רצונו, ואומר לו, אבא, הוליכני לרוסני בחמים, שתפני בצונן, תן לי אגוזים, תן לי שקדים, תן לי אפרסקים, תן לי רימונים, ונותן לו. מה כתוב כאן? ילד קטן בן שנתיים יושב בתוך כיסא, אבא שלו במוישה לקח בקבוק, קח תאכל, בקבוק. התינוק אומר, אבא זה חם, תוסיף חלב קר. חוליף קר, אבא זה קר מדי, תוסיף חלב חם. אבא רץ בשביל הילד הלוך חזור הלוך חזור. מה זה? זה קרבה של רחמי אבא ובן. רחמי אבא ובן אלה רחמים שלא נגמרים, כבן המתחתה לפני אביו. רבותיי, מה ההבדל בין רחמי אב ובן לרחמי עבד ואדון? אומר הספר דעת חיים, יסוד נפלא ביותר. רחמי אבא ובן, שניים נמצאים באותו בית, עבד ובן. יש לאבא בן שמשרת אותו, ויש לאבא עבד שמשרת אותו. האבא אומר לעבד, תביא לי בבקשה כוס תה. העבד הולך, לוקח קומקום, מחמם מים, שם בתוכו שתי סוכרזית, כוס תה שם, מביא את זה לאבא לבית. הנה, ביקשת תה, הנה, בבקשה. העבד לא נוהג ככה. מה עושה העבד? העבד מביא לו את הכוס תה, ובזה גמר את הסיפור. הבן אומר לו, מוישה, תעשה טובה, תביא כוס תה. מוישה הולך למטבח, עושה כוס תה, שתי סוכרזית, לימון, הכל שם, מביא לאבא. אבל בדרך, הוא אומר, רגע, אבל אמא עשתה עכשיו עוגת שוקולד עם קוקוס. אבא, בוא ניתן לו עוד חתיכה. לוקח חתיכה מהעוגה קוקוס, מביא את זה לאבא שלו. אבא לא ביקש בכלל. אבל אבא, אם כבר כוס תה על הדרך, תכה גם עוגה. מה ההבדל? לזה הוא אמר להביא כוס תה ולזה כוס תה. אבל העבד אומר מה האדון אמר לו, לא שואל מה, אמר תה תה. הבן חושב יותר מהאבא שלו רוצה. הוא חלק ממנו, זה התכונה שלו. אז כשהבן מביא, הוא מביא הרבה יותר ממה, שניהם ניצבו להביא תה. אבל זה מביא תה מוגה, הוא נותן את התוספת שנמצאת בתוכו. איפה זה בא לידי ביטוי? בדבר פשוט מאוד. מה יקרה כאשר הבן הזה רחמנא ליצלן סרח? עשה עבירה. עשה עבירה, עומד לדין. האבא יעשה כל תצדקי שבעולם להוציא אותו זכאי. יזכור לעורך דין, ייקח לו מישהו ויעשה את זה ויביא ראיות ויביא הכל להוציא את הבן שלו זכאי. הוא יודע שהבן שלו אשם, אבל הוא יעשה הכל כדי להוציא אותו זכאי. מה קורה אם העבד שלו נתפס? העבד נתפס. מה הוא אומר? לחיים טובים ולשלום, שיהיה בריא. למה ושניהם משרתים אותך? זה בן שלי וזה עבד שלי. גם אם הוא יעשה מאמצים להציל את העבד, זה לא יהיה בגלל שהוא דואג לעבד.
זה בגלל היות והוא התרגל לעבד הזה, והוא צריך אותו, כי עכשיו לאמן אחד חדש, מה כל השיגונות של הבעל הבית, לוקח חצי שנה, אומר, אתה יודע מה, שווה לי לשלם את הכופר כדי להשאיר אותו. אבל לא בגלל שהוא רוצה לחון אותו, בגלל שהוא אוהב אותו, בגלל הצרכים הפרטיים שלו. אם ככה רבותיי, נשים לב להבדל באופן מהותי ביותר. כשהקדוש ברוך הוא כותב 98 קללות בפרשת כי תבוא, ואומר לך, תשמע, אתה יודע למה הקללות תבונה? תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב מרוב כל. על זה שלא עבדתי בשמחה, מגיע לי קללות? עבדתי, אבל לא עבדתי בשמחה. מה פירוש הדבר? פירוש הדבר, אם היית עובד בשמחה, זה סימן שאתה בן. אם אתה לא עובד בשמחה, סימן שאתה עבד. אז מה? אם מגיע לך קללות, מגיע לך עונש, אז אם אתה בן, אז אבא ידאג להוציא אותך מזה. הוא לא יביא עליך את הקללות, הוא ידאג להוציא אותך מזה בשלום. אבל אם אתה לא עובד בשמחה, סימן שהעבודה שלך היא עבודה של עבד. אם העבודה שלך הייתה עבודה של עבד, אז האדון לא מתאמץ להוציא אותך. זה מה שנאמר, תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב. אם ככה נוכל להבין יסוד נפלא ביותר, רבותיי, הגענו לנקודה. ראש השנה ויום הכיפורים הסתיימו. כותב הספר סדר היום, כותב ראשית חוכמה, כותב הזוהר הקדוש, אבל הדין לא נגמר. הדין נמשך עד הושנה רבה. אז נמסרים הפתקים לשלוחים. ולכן עד שתוציא כאור משפטנו, זה הושנה רבה ששם יוצאים הפתקים לשלוחים והכל מתגלה החוצה. אתה רוצה עדיין לזכות בדין כדי להפוך, אם נגזר עליך חס וחלילה משהו, אתה רוצה להפוך את הדין, יש אפשרות. מהי האפשרות? האפשרות היא אחת. כנס לסוכה, הסוכה היא גימטריה 91. 91 זה מידת רחמים, שם הוויה ושם עדנות. כנס לשם, תנצל. כי הסוכה מהווה מזיגת הכוס. אתה לוקח את הדין, שזה מידה שנקראת אלוקים, שנקראת כוס, ואתה מוסיף על הכוס הזה מים וממזג אותו. מה המיזוג? כניסה לתוך הסוכה הופכת את הכוס לדין, להכוס, הכוס בגימטריה 91. אתה נכנס לסוכה, אתה ממזג את הדינים. אומר הקדוש ברוך הוא, אני מקיף אותך במצוות. שמה? סוכה, לולב, אתרוג, הדסים, ערבות, כל כך הרבה מצוות. בתוך סוכה, ליציאה לגלות, יקנו לך את הזכייה בדין בהושנה רבה. ואז מה? אם אתה תשמח בחג הסוכות, אם חג הסוכות יהיה בשלך יום של שמחה, מה ייתן לך השמחה הזאת? השמחה הזאת תקנה לך את הקנייה שאתה בן ולא עבד. אם אתה בן ולא עבד, זה מה שאתה אומר בראש השנה. אם כבנים, אם כעבדים, אם כבנים רחמנו, כרחם אבל בנים. איך תדע שאתה בן ולא עבד? אם תשמח בחג הסוכות, אז אתה מראה לכולם שאתה בן ולא עבד, כי עבד לא שמח לעשות לאדון שלו דברים. הוא עושה את זה כאילו כפה עושד. מה הוא יכול לעשות? הוא עובד כאן. אז הוא לא שמח בשמחה. אבל בן שמח במה שהוא עושה. לכן הוא אומר, לפני שתוציא כאור משפטנו, לפני שהמשפט יוצא החוצה, איך תגיע לתיקון? אם אתה תשמח בחג הסוכות, ושמחת בחגיך והיית אך שמח, שלוש שמחות, אם אתה שמח, השמחה הזאת מביאה לך רחמי בן ולא רחמי עבד. לכן שאנחנו נמצאים אחרי חג הסוכות, שאלנו, מה מונח כאן? למה חג הסוכות מגיע אחרי יום הכיפורים? למה ושמחת בחגיך? מה קרה ביום הזה? ביום הזה הקדוש ברוך הוא רצה לזכות אותנו בדין. איך נזכה בדין? בשמחה. איך נשמח? בכפרת יום הכיפורים, בתבואה ובפירות. שלוש סוגי שמחות, זה יביא לנו את השמחה. מה ייתן לנו השמחה? השמחה ייתן לנו שנהיה בנים. אם נהיה בנים, נזכה לרחמנו כרחם אבל בנים. ולא נהיה כעבדים שאיננו לך תלויות. זה השמחה הגדולה. אם ככה, בהקדוש ברוך הוא אומר, כך בקשה את השרבית ותנענע אותו. אם בני ישראל יוצאים עם שרבית, יש להם אגין בידיים, יש להם שרבית. מה זה אומר השרבית הזה? ראיתי במפרשים שאומרים דבר פשוט מאוד. מלך לא נותן לאף אחד לא לגעת, לא בכתר ולא בשרבית. מלבד אשר יושיר לו המלך את שרבית הזהב וחיה. רק המלך מושיט שרבית. בשרבית של המלך ובכתר שלו לא נוגעים. מי נוגע בכתר ובשרבית של המלך? רק אדם אחד. הבן שלו יכול לגעת בכתר ובשרבית. למה? כי הבן שלו ממשיך את הדרך הזאת. הוא היחיד שיכול לגעת בשרבית של המלך. אומר הקדוש ברוך הוא, קח את האגין, קח את הלולב בידיים, זה השרבית של המלך. הוא לא נותן את זה לאף אחד אחר מאומות העולם.
מי שלוקח את השרביט שלי, זה סימן שהוא בן, הוא לא עבד. זה הסימן. לכן אמר הקדוש ברוך הוא, קח את השרביט בידיים, וכך תדעו שניצחתם. זהו חג הסוכות. ממילא, נקודת המבחן של אומות העולם. אומות העולם יש להם מצווה של ישיבה בסוכה, ולנו יש מצווה של ישיבה בסוכה. הישיבה בסוכה שלנו זה הגנה, יושבים בצילה דמיימנותה. אומות העולם יושבים בסוכה, נבחנים אם אתם בנים או עבדים. שם ברגע שיש להם חמסין, נותנים ביתה. למה נותנים ביתה? הם לא מרגישים הרגשה של בנים, הם עבדים. הם מרגישים שלא טוב להם. עבד רוצה כל הזמן לברוח. אומר דוד המלך, אני עבדך בין המתך פיתחת למוסריי. אתה יכול לנתק לי את המוסרות. למה? כי אני מחובר לקדוש ברוך הוא. החיבור שלי, אני כבר עם תורשתי, אני כבר מאמא שלי מחובר אליך. זה האהבה הגדולה שיש לנו בשמחה לקדוש ברוך הוא. מי שירצה יעיין במסילת ישרים, בשער החסידות בפרק י' בהרחבה גדולה, מה עושה את השמחה, כמה אדם יכול להתרומם באמצעות השמחה. השמחה בחג הסוכות מלמדת אותנו כמה אנחנו דבוקים בקדוש ברוך הוא בחינה של בנים. ידוע לכולם מה שכתוב בספר שמואל, בשעה שהקדוש ברוך הוא אמר לנתן הנביא שיגיד לדוד המלך, אתה לא תבנה את בית המקדש, מי שיבנה את בית המקדש יהיה שלמה המלך. כתוב שם בפסוק, את בית המקדש אתה לא תבנה, רק זרעך הוא יבנה בית לשמי. אני, מבטיח הקדוש ברוך הוא לדוד המלך, אני אהיה לו לאב והוא יהיה לי לבן. כך מבטיח הקדוש ברוך הוא לדוד המלך על שלמה, אני אהיה לו אבא והוא יהיה בן שלי. ראיתי במפרשים שאומרים דבר נפלא ביותר, אני אהיה לו לאב והוא יהיה לי לבן, ראשי תיבות אלול. איפה זה מופיע? אהיה לו לאב והוא, ראשי תיבות אלול. העבודה שלנו בחודש אלול להראות כמה אנחנו חפצים בקדוש ברוך הוא, האם אנחנו רוצים להיות קרובים לקדוש ברוך הוא כרחמי אב על בנים. זה האהבה שנבדקת בחודש אלול, כמה אתה סס ושמח, כמה אתה מחכה שהחג הזה יגיע, כמה אתה מחכה לראש השונה. אתה 40 יום היית בקרבה כזאת אל הקדוש ברוך הוא, יוצאים עכשיו מתוך היום הנפלא הזה שנקרא יום הכיפורים. כמה אנחנו 27 שעות מיום הכיפורים נכנסים לצילה דמיימנותה, נכנסים לתוך הצל של הקדוש ברוך הוא. מה זה הצל הזה? כל שמות הרחמים נמצאים שם, שם ההוויה ושם האדנות, שם ניצלים מכוס המידה שנקראת אלוקים, מידת הדין. איך? אם אדם נכנס לשם מתוך ידיעה שאבא אוהב אותך, אבא מקרב אותך, כל מה שאבא עושה לך זה הכל לטובה, זה מה שכתוב כאן. מצטרף את הפרשה הזאת יחד עם פרשת האזינו, ללמד אותנו שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה זה הכל לטובתנו, זה השירה, לכן זה נקרא גם שבת שירת האזינו, זה הפרשה הזאת של השירה הזאת. נכנסים לחג הסוכות, כולנו יודעים בעזרת השם, זה חג, כך כתוב, המצטער פטור מן הסוכה, נהגו לומר בספרי החסידות, המצטער פטור מן הסוכה. כל הצער שיש לאדם בעולם הזה, כל הצרות שיש לאדם בעולם הזה, הכל אפשר לצאת, המצטער פטור מן הסוכה, אפשר להיפטר מהכל דרך הסוכה. איך? כי בשמחה תצאו, על ידי השמחה ששמחים בחג הסוכות, אפשר לצאת מהכל. זה מה שאומרים רבותינו בעלי החסידות. יזכנו הקדוש ברוך הוא, שנזכה בעזרת השם לשמוח בחג הסוכות, והשמחה הזאת תביא אותנו להרגשה של בנים, והרגשה של בנים תביאו לרחמנו כרחם אב על בנים, וכך נזכה כולנו לפית כתבה, ולשנה טובה ומתוקה, ולשנת גאולה וישועה במהרה בימינו, אמן ואמן. השיעור הבא יתקיים בעזרת השם בערב שבת קודש בראשית, ביום חמישי בלילה שלפני שבת בראשית. בשבוע הבא בעזרת השם אין שיעור. רבי חנניה בן עקשי אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הבא להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חופץ למען צדקו, ידי תורה ויאדיר.